מחלת הקטרקט היא אחד הגורמים העיקריים לירידה בראייה בקרב מבוגרים. המחלה, המתבטאת בעכירות עדשת העין, ניתנת לאבחון וטיפול. על מאפייני המחלה, התסמינים ודרכי הטיפול, בסרטון הבא. קטרקט, או בעברית ירוד, היא סיבה שכיחה לירידה בראייה בקבוצת הגיל המתבגרת. אנחנו יודעים שבקבוצת הגיל מעל גיל 50 ובין 50-75, למעלה מ-50% מהאנשים התלוננו על קטרקט, ומעל גיל 75 למעלה מ-75%. אז מהו קטרקט? קטרקט הוא עכירות של העדשה. אנחנו יודעים שהאור נכנס בחלק הקדמי של גלגל העין, עובר את הקרנית, פוגע בעדשה, ותפקיד העדשה לרכז את קרני האור לחלק האחורי של הרשתית. וכדי שהאור יוכל להיכנס, העדשה צריכה להיות שקופה. עם השנים, כתוצאה מתהליכים ביולוגיים בתוך העדשה, העדשה נעשית אחורה. ואם היא נעשית אחורה, פחות אור נכנס. וזה גורם לירידה בראייה, לטשטוש בראייה, להפרעה בנהיגה, להפרעה בקריאה, לפעמים לסנבור, בעיקר בסנבור בלילה, ובמקרים הקיצוניים גם לכפל ראייה. ואדם כאשר מרגיש את התלונות האלה, מומלץ שילך להיבדק. הסיבות להתפתחות הקטרקט, כפי שאני ציינתי, הגיל הוא הסיבה העיקרית, אבל ישנם מצבים נוספים שיכולים, למשל לאחר חבלות, לאחר ניתוחי עיניים, לאחר דלקות עיניות, וגם במצבים של מחלות כלליות, למשל סכרת. הטיפול היחידי לקטרקט הוא ניתוח. כשיש עכירות שמפריעה לאור להיכנס, צריך להוציא את העכירות. כיצד נעשה הניתוח? הניתוח נעשה באמצעים טכנולוגיים חדישים ביותר, במכשור מאוד מודרני ובחתכים זעירים. יחסית לניתוחי עיניים, אחוזי ההצלחה הם מאוד מאוד גבוהים. תמיד צריך לזכור שיש סיבוכים, אבל אחוזי ההצלחה בעיניים יחסית הם מאוד גבוהים. דרך חתך קטן, נכנסים ממכשיר אולטרסאונד, אשר מרסק את תוכן העדשה, שואב אותה, ומשאיר קליפה, ועל הקליפה משתילים עדשה מלאכותית. העדשות המלאכותיות היום הן עדשות מאוד משוכללות, והן יכולות לעזור בשיקום של הראייה גם לאנשים שהיו להם משקפיים קודם. בסיום הניתוח, החולה משתחרר מיד לביתו, ברוב המקרים, אנחנו קוראים לזה ניתוחים אמבולטוריים. במהלך אחר הניתוחי, המטופל מתבקש לקחת טיפות בהתאם להנחיות הרופא. הטיפול הוא יחסית טיפול קל של טיפול בבית, השיקום של הראייה הוא שיקום מהיר, ההחלמה היא מהירה, ובזכות העדשות החדשות המיכולות לתת לנו פתרונות ומענים למצבים חריגים אפילו, השיפור והשיקום של הראייה הם טובים מאוד, עד לראייה של 6-6.